שלום לכם אחים ואחיות יקרים. אני רוצה לחלק איתכם היום משמות פרק י"ב. זוהי המצווה שמופיעה בשמות י"ב לגבי חג המצות. אני מקריא מפסוק 15 ועד פסוק 20. אז שמות י"ב מפסוק 15 עד פסוק 20. שבעת ימים מצות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, כי כל אוכל חמץ ונכרתה הנפש ההיא מישראל מיום ראשון עד יום השביעי. וביום הראשון מקרא קודש, וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם. כל מלאכה לא יעשה בהם, אך אשר יאכל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים. ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם. בראשון ב-14 יום לחודש בערב תאכלו מצות, עד יום ה-1 ו-20 לחודש בערב. שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם, כי כל אוכל מחמצת ונכרתה הנפש ההיא מעדת ישראל, בגר ובאזרח הארץ. כל מחמצת לא תאכלו, בכל משפותיכם מצות תאכלו. אז תראו כמה פעמים חוזרת פה המצווה לאכול רק מצות ולהוציא את החמץ, ולא לאכול חמץ, ואפילו אזהרה שכל אוכל מחמץ ונכרתה נפש ההיא מעדת ישראל, גם בגרים וגם באזרח הארץ. אז יש לאלוהים פה כוונה, כאילו זה משהו שהוא חשוב ושהוא מדגיש אותו. בברית החדשה, בראשונה לקורינתים, פרק ה', יש לנו את הפירוש הרוחני. הרי התורה יש בה צללים וסמלים, וההתגשמות של הצללים האלה היא במשיח ובברית החדשה. הנושא הזה של צללים שמתגשמים במשיח, אנחנו מוצאים את האמת הזאת, למשל, בקולוסים, בפרק ב', אני מקריא קולוסים פרק ב' מפסוק 16, על כן לא ידין איש אתכם על דבר מאכל ומשקה, או בעניין המועדים, וראשי חודשים ושבתות, אשר הם צל הדברים העתידים לבוא, וגופם הוא במשיח. אז החגים, המועדים, וכל המצוות, הם כולם צל של דבר אמיתי שמתגשם במשיח ישוע. אם כך, מה המשמעות, מה הפירוש הרוחני של החמץ שאנחנו נקראים לבאר מבתינו? אנחנו מוצאים בראשונה לקורינתים פרק ה', שאנחנו, שפה כתוב לנו שבעצם השאור הזה מסמל את החטא. ואני מקריא מפסוק 6. ראשונה לקורינתים פרק 5, מפסוק 6. לא טוב יתהללכם, הלא ידעתם כי מעט שאור מחמץ את כל העיסה. בערו את השאור הישן, למען תהיו עיסה חדשה. הלא לכם מצות אתם, כי גם לנו, פסחנו הנזבח בעדנו הוא המשיח. על כן, נחוגנה החג לא בשאור ישן, ולא בשאור הרוע והרשע, כי אם במצות היושר והאמת. אז אנחנו רואים שהחמץ מסמל פה את החטא, את הטבע החוטא הישן שלנו, ואנחנו נקראים להיות לחם מצות, ונקראים לבאר, לשרוף, כמו ששרפו את החמץ פיזית, לשרוף את החמץ, את החטא, מתוך החיים שלנו. ועוד אנחנו קוראים בהמשך, מפסוק 9 ועד 13, פה שאול קורא לנו לא להתערב עם אזונים, או גזלנים, או עובדי אלילים, והוא אומר בפירוש, לא אלה שבעולם, אלא אלה שנקראים משיחיים, והם מתנהגים כך. אך זאת כתבתי לכם, לבלתי יתערב עם איש אשר אך יקרב, הוא זונה או בוצע בצע, או עובד אלילים, או מגדף, או סובה, או גזלן, עם האיש אשר כזה גם לא תאכלו. אפילו לא התחברות,
כלשהי חברתית. כי מה לי לשפוט את אשר בחוץ, הלא תשפטו את אשר בבית. בבית, כלומר, בקהילה. ואשר בחוץ האלוהים ישפטם, ואתם תבערו את הרע מקרבכם. אנחנו מצווים לבער, להוציא את הרע מקרבנו, בין אם זה כקהילה, ואת זה עשינו, נאלצנו לעשות יותר מפעם בעבר. אבל עוד יותר מזה, כל אחד מאיתנו באופן אישי בחיים שלו. אחים אחיות, אנחנו רואים את התקופה שבה אנחנו חיים, ומבינים שאלה הם איתותים, סימנים של אחרית הימים. הזמן קצר, ואנחנו רוצים להתעורר ולקחת ברצינות את הדברים, להשתמש בזעזוע הזה, ברעידת אדמה הזאת, כלכלית, בריאותית, שמתרחשת היום בעולם, כדי להתעורר ולקחת דברים ברצינות ולבחון את עצמנו ולשנות. לא רק לבחון ולא רק לבקש סליחה, אבל גם חסד האדון, לשנות, ביראת אלוהים בחיים שלנו, להשתנות. להתחיל ליישם דברים שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים ליישם. הזמן שלנו עם האדון, הקריאה בדברו, האחריות שלנו אם אנחנו הורים כלפי הילדים, היחסים שלנו אחד עם השני, בעל עם האישה שלו, האם אתה אוהב את אשתך, אישה עם בעלה, האם את מכבדת אותו, האם את נכנעת לו. ילדים עם ההורים, ילדים, האם אתם שומעים בכל ההורים, או שאמא צריכה להגיד כל דבר 5 פעמים לפני שזה נעשה. אני מקווה שאלוהים ייתן לנו אוזניים לשמוע, עיניים רוחניות לראות, ולב רך שמפסיק להיות עקשן, ששומע, ולוקח את זה עמוק פנימה. אלוהים שלנו אל רב חסד ורחמים, אבל האם אנחנו פונים אליו, האם אנחנו באמת אמיתיים איתו, מבקשים סליחה, באמת קוראים לו, עזור לי. כן, זה הזמן. זה הזמן להתעורר. הייתה לי שיחה של בחור שהתרחק, ועם דמעות, התרחק במשך שנים מהאדון, ועם דמעות הוא התקשר אליי, ויכולתי לעודד אותו ש... אלוהים לא בוזה, לב שבור, לב נתקע, אלוהים לא בוזה, אלוהים מקבל, אם אנחנו חוזרים בתשובה, אלוהים סולח, הוא רב חסד. אז אנחנו כולנו רוצים לקחת את זה לתשומת ליבנו, ולזכור שהחיים שלנו יכולים להפיק 30 פעמים של פרי, או 60, או 100, אנחנו רוצים לגדול גם בפרי שלנו, לא רק 30, לא, בואו נסתפק רק בלהיות באפס, שאנחנו לא מתרחקים, שאנחנו מתרחקים מהרע, אבל בואו נלך קדימה, בואו נלך קדימה, בואו נגדל, בואו, אדון, הנה החיים שלי, תשתמש בי, תשתמש בי. לכבוד שלך, אדון קדוש, להיות אור, להיות מלח, אדון, תמלא אותי ברוח קודשך, אני רוצה אותך, אני זקוק לך, אני לא יכול בלעדיך, אדון קדוש. וללכת קדימה, בשמחה, בשמחה שהוא נותן לנו, בשלום שהוא נותן לנו, כי הוא אוהב אותנו, כי הוא מקבל אותנו. אז אני רוצה לעודד אתכם עם המילים האלה, גם אחרי חג המצות, המילים האלה והתהליך הזה יימשך. כן, אנחנו נמצאים בתוך כל הקורונה הזאת, ואלוהים מרשה את זה, ואלוהים מביא את זה לעולם, ואנחנו רוצים לשים לב, להשתמש בזה לטוב, להתקרב אליו. אז תודה לכם, שלום, אני מברך אתכם את היום הזה של כולכם. שלום, שלום.